אני מאוד מתכבדת להזמין את אלפי מ-YES, אלפי סעדה. תודה רבה שמיהר להגיע, אנחנו מאוד מעריכים את המאמץ. טוב, אז כמו שאתם רואים פה, לי קוראים אלפי. הכי חשוב, נתחיל ממה שבאמת חשוב, אני אבא לשלושה ילדים, נשוי למאיה כבר 13 שנים. אגב, מאיה לא פה, לא קיבלתי אישור להציג תמונה שלה. נכון היום ב-YES, אני בכובע של הנדסה, אחראי בעצם על כל עולמות אבטחת המידע של הנדסה, וזה אומר באמת הכנסה של מערכות חדשות, בחינה של מערכות מדי פעם לפעם, לראות האם הן באמת עדיין עומדות באותם קריטריונים חשובים וקריטיים שיש לחברה, וכמובן בסופו של דבר גם ליישם אותם ולראות שבאמת מה שהיה ב-POC, ראינו שבאמת עובד ונותן מענה אמיתי. טיפ-טיפה ככה על YES בהיילייט, עולמות של VOD, עולמות של סדרות ותכנים, מאות אלפי תכנים, מערכות שהן משתלבות ומתממשקות בעצם עם השירותים, בין אם זה שלטים חכמים, כמובן, חוויית צפייה מתקדמת, למשל, ניקח את צופי הכדורגל וכל עולם ה-low latency, כלומר, במילים אחרות, הגול נכנס, ואני שומע אצל השכן שהוא שמח, אני עדיין לא ראיתי את הגול, אז זה חלק מהדברים שיש עושה, ובצורה, לדעתי לפחות, מאוד מאוד טובה. ערוצי הבית של YES, אתם כמובן מכירים את YES דרמה, אקשן, קומדי, דוקו, ועוד כמובן אחרים, סרטים שרק עכשיו ירדו מהקולנוע, ישירות אל הממירים, וכשאני אומר סרטים שירדו מהקולנוע, אנחנו רואים סרט, אבל מאחוריו יש את כל התרגום שמגיע בכל מיני שפות, את הפרומואים, את הטיזרים, ועוד הרבה דברים מסביב שצריכים להשלים את המוצר שבסופו של דבר הלקוח יושב בבית וצופה בו, וכמובן הפקות מקור של YES, כל זה כדי לעשות, YES לבד לא יכולה. היא משתמשת בלא מעט ספקי משנה שמצטרפים ועוזרים לבנות פיצ'רים, לבנות יכולות שלאט לאט נרקמות. אלה חלק מהם. בואו נדבר רגע על אתגרים. כמו כל ארגון, גם ל-YES, יש שרשרת הספקה מאוד רחבה, קבצים מאוד מאוד גדולים, ואני לא יודע כמה מכם יודעים, YES לאט לאט עוברת לעולמות ה-IP, מעולמות הלוויין, ואני מדבר למשל על סטינג TV, על YES פלוס, ועל עוד כמה שירותים שבעתיד גם כן כנראה יתווספו. כשאני ניגש לאיזושהי בחינה של מערכת או לבחור איזושהי מערכת, אז בדרך כלל מה שקורה, אני מקבל בעצם דרישות מהביזנס. אז אחד הדברים שלמשל אנחנו מקבלים בעצם, אלה העברה מאוד מהירה ויעילה של תוכן. יש הרבה מאוד תכנים שמגיעים, והיום הכנסנו אותם, מחר הם כבר באוויר, מחר הם כבר משודרים. זה אומר שאני צריך להיות מאוד יעיל ומאוד מהיר בהכנסה של התוכן. ואגב, אנחנו לא מדברים רק על וידאו, אנחנו מדברים על התקנות של מערכות הפעלה שתומכות, קבצי תרגום, כמו שאמרתי קודם, עד לרמה של פאצ'ים ופצ'פוצ'ים שהוונדור למשל יכניס לאיזושהי מערכת שהוא מריץ אצלי. כמובן, גדילה מתמדת כל עולם ה-4K והאיכות של הטלוויזיה שרק גדלה והופכת להיות הרבה יותר משמעותית וגדולה. בעולמות שלנו הקבצים לפעמים הם יותר מאתגרים, כלומר אנחנו לא מדברים רק על MP4 או MXF וידאו, אנחנו מדברים לפעמים על ונדור שבא וכתב איזשהו פתרון במיוחד לבעיה שיש לנו, ולכן הקבצים האלה לא יספיקו סתם סריקת אנטיווירוס כדי שהיא תיאתר את אותה חתימה. אני צריך מערכת שיודעת לעשות הרבה יותר מזה, לפרק את הקובץ לגורמים, להבין מה קורה בפנים, ורק אז להכניס אותו. ניהול המשתמשים, כמובן, כולנו יודעים, אנחנו רוצים לדעת מי הכניס ואם יש בעיה עם הקובץ, שאני אוכל גם לעקוב אחריו ולדעת על הפעילות. בעולמות שלנו, קריסה של מערכת, שהיא בהגדרה שלנו מערכת הלבנה, שהיא מערכת שאמורה להיות מאוד מאוד מאובטחת, וקיוסק שלא אמור להיות חשוף לפני המשתמש, אני צריך שגם אם המערכת קורסת,
היא יודעת לקרוס בצורה מאובטחת, כך שהיא לא חושפת את מה שקורה מאחורי הקלעים, וכמובן התממשקות למערכת סים ומערכות אוטומציה, שאני ארחיב ממש עוד שנייה. לא פחות חשוב, כמובן, היוזרים. בסופו של דבר יש משתמש שמפעיל את המערכת הזאת, לא תמיד הוא איזשהו מהנדס בכיר או מישהו שאפילו טכנולוג, הוא צריך לדעת שהוא לוקח את הדיסק, דיסק און קי, הארד דיסק, שם אותו, וזה פשוט עובד. הוא לא צריך להסתבך עם זה יותר מדי. הפתרון שאנחנו בחרנו, וחלק מהפתרונות, הם שניים בלמעלה, שהם קיוסק ומערכת קור. בעצם את הקיוסק הטמענו גם באתרים שלנו במטה בכפר סבא, וגם באתר הדיאר שלנו. כך בעצם שבמצב שגם אם החברה עוברת למצב של התאוששות מאסון, עדיין אני יכול להבטיח הכנסת תכנים באופן מאובטח, וגם הקיוסק וגם הקורים אצלי, הם בעצם מתממשקים ביחד עם מערכת האוטומציה שמפעילה אותם. קצת workflow כדי שתראו איך זה עובד אצלנו לפחות. אני לקחתי סנריו מאוד מאוד פשוט שאני בטוח שקורה גם אצלכם. הלקוח או ספק שלי או מי שזה לא יהיה דרך מערכת פורטל עננית ניגש בפרוטוקול מאובטח, מכניס את הקבצים, משם מערכת האוטומציה יודעת לקחת את זה ולהתממשק. אגב, ההתממשקות מאוד מאוד קלה באמצעות REST API אל מערכת אל הקור שיושב שם על שרת מאוד חזק. הוא יודע לאבד יותר מבקשה אחת בכל פעם, מן הסתם. תחשבו על מערכת אוטומציה שמריצה מאות ואלפי תהליכים ביום. אחר מכן הקובץ מגיע, מתפרק, אני יכול לפרק אותו עד כמה שאני רוצה ועד כמה רמות בעצם שאני רוצה לפרק, גם אם הקובץ הוא ארכייב והוא סגור, אני יכול לפתוח אותו ולהיכנס פנימה, הרבה מאוד רמות פנימה. וכמובן, לפי פרופיל שהגדרתי לכל סריקה וסריקה, אני יכול להחליט שאני חופר יותר, חופר פחות, או משנה את הדרך. במידה והקובץ תקין, הוא ייכנס פנימה. יש אופציה נוספת, כמובן, של mismatch, כלומר, הקובץ הוא לא מי שהוא אומר שהוא, הוא PDF, אבל הוא בעצם מזדהה כ-MP4 למשל, וזה הקל. לפעמים המקרה הפוך, הוא אקזה שמזדהה בתור תמונה. במידה והקובץ לא תקין, המערכת פשוט תעיף אותו. הקובץ ייכנס לקוורנטין, אני יכול אפילו לדאוג שהמערכת תשנה לו את הסיומת שלו, כך שגם אם מחכה לו איזשהו מלוור בצד השני, הוא לא יכול להריץ אותו, כי הוא מחפש מן הסתם את אותו שם קובץ, את אותו תהליך. וזאת שאלת השאלות מבחינתי. כמו שאמרתי בהתחלה, מפעם לפעם הביזנס מבקש, לך תבדוק את המוצר. יש לנו אופסות, אחלה, הכל טוב ויפה. לך תבדוק, אולי יש פתרונות חדשים, אולי יש דברים טובים יותר, דברים חזקים יותר, משהו שיכול לתת לנו מענה טוב. אגב, גם value for money. וזה מה שאני עושה. הולך ומחפש, ויש מן הסתם עוד פתרונות, אבל כל פעם מחדש אני מוצא את עצמי חוזר בחזרה הביתה. הפתרון שאני מקבל הוא פתרון שהוא מבחינתי end-to-end. אני יכול לסמוך על המערכת, אני יודע גם שאם אני צריך לדבר עם איש תמיכה, שדיברתי עם החבר'ה מחול, יש לי בסופו של דבר גם תמיכה שהיא פה בארץ, מישהו שמדבר בשפת האם שלי, שלי זה נורא נורא חשוב, הרבה יותר כיף מאשר לשבור את השיניים בהודית למשל, במקרים מסוימים שיש לי. האינטגרציה שהייתי צריך לחבר את המערכת למערכות אחרות שידברו איתה, שוב, אם זה כמו שאמרתי קודם, מערכות הסים, והאוטומציה היה מאוד מאוד קל, ולכן כל פעם מחדש אנחנו מוצאים את עצמנו חוזרים עוד הפעם ומחדשים את ההסכם לעוד כמה שנים קדימה. מבחינתנו, זה אומנם לא מופיע פה, אבל יש עוד דברים שאנחנו רואים באופספוט, ואנחנו צריכים לדבר גם עם יאיר, ולנסות ולהטמיע אותם, שזה אייקאפ סרבר, שאני בטוח שאם לא העבירו עד עכשיו, אני בטוח שהוא יעביר אותם. Vulnerability Engine, וכמובן Meta Defender Cloud, שאני אנסה, אם אני טועה, תתקן אותי. Meta Defender Cloud, אם עכשיו אני הכנסתי ויש לי מנועי סריקה, ויש לי פירוק והרכבה של הקובץ, אבל בסופו של דבר אחד המנועים מתוך, ניקח למשל 10 מנועים, החליט שהקובץ נגוע,
אפשר להגיד שזה false positive, אפשר לא להגיד. אני רוצה second opinion. אני רוצה לשלוח את זה למנוע חזק מאוד בחוץ. אני לא אשלח את זה לעולם לווירוס טוטל, כי אתם יודעים למה. אני רוצה בעצם לדעת שבאמת הקובץ שלי הוא תקין והוא נקי, ולכן אני רוצה לבדוק את האפשרות של לשלוח אותו אל הקלאוד, ואז בעצם לקבל תשובה חד-חד ערכית, הקובץ שלך תקין, הקובץ לא נקי, ולדעת בעצם האם אני יכול ללכת לישון בלילה, או שאני אקבל בשתיים בלילה טלפון ממוטי, הבוס שלי, שמשהו קרה וצריך לקום. זהו. תודה רבה לכם.